ניסן! ניסן! אוף, נו, איפה הוא? או, הנה הוא. ניסן, נו כבר, ניסן, ראש החודש הגיע, ואתה עוד לא לבוש. ומה עם הנאום? הוא מוכן? איזה נאום? לחודש ניסן? כן. ברור, תקשיבי. ברוכים הבאים לחודש ניסן. חודש מלא שמחה, פריחה, חג, משפחה, אחדות ושונות. אני מבינה שהשמחה והחג קשורים לפסח, והפריחה לעונת השנה מתחילה כעת. אבל מה הקשר בין חודש ניסן לאחדות ושונות? מפתח הלב. זהו ערך החודש ומפתח הלב. אחדות ושונות. מה פירוש המושגים האלה? שונות בא מהמילה שונה, אחר. אני ואתה שונים בכל. אני בת 8 ואתה בן 7. אני בת ואתה בן. אני אוהבת התעמלות קרקע ואתה כל היום משחק כדורגל. רגע, אבל אנחנו גם דומים. במה? שנינו גרים ברעננה, וגם שנינו לומדים בכיתה ב', וגם שנינו אוהבים שיעור חופשי. וגם שניכם בלבלתם אותנו לגמרי. אנחנו עדיין לא מבינים מה פירוש המילים אחדות ושונות. טוב, בואו נתחיל מהמילה שונות. תקשיבו לשיר הבא שעוסק בשונות בין חברים. אולי זה יעזור לכם להבין. יש לי חבר חום כמו שוקולד. כשאני עצוב הוא תמיד כזה נחמד. נכון שהוא ממני לגמרי אחר, אך על כזה חבר איך אפשר לוותר? יש לי חברה עם עיניים כחולות, שלה אני מספרת את כל הסודות. נכון שממני לגמרי אחרת, אבל היא חברה כזאת נהדרת. יש לי חבר, ג'ינג'י עם נמשיר. איתו הכי כיף לעשות חיים. נכון שהוא ממני לגמרי אחר, אך על כזה חבר, איך אפשר לוותר? יש לי חברה שחורה עם טלטלים. שתינו מגדלות גור חתולים. נכון שהיא ממני לגמרי שונה, אבל היא חברה כזאת נפלאה. איזה כיף שיש המון חברים, המון חברים, וכל מיני דברים, קורים ונהדרים. איזה כיף שיש כאלה חברים, עזים להיות שונה מיוחד, אז למה צריך להיות מיוחד? תקשיבו לסיפור הבא. לאיש אחד היו שני בנים נעים וחסונים, אך חיסרון אחד היה להם. הם לא הפסיקו לריב זה עם זה. בוקר וערב וגם בצהריים התגרו זה בזה. אני יותר יפה. מה פתאום? אני הרבה יותר יפה ממך. טוב, אז אני יותר חכם. מה פתאום? אני הרבה יותר חכם ממך. טוב, אולי אתה באמת יותר יפה ממני ויותר חכם ממני, אבל אם לא תפסיק להשוויץ, אני אראה לך מי יותר חזק. אביהם ניסה פעמים רבות להשלים ביניהם ולהרגיע את המריבות, אך ללא הועיל. ערב אחד, כשחזר הביתה ושמע כי הם שוב רבים, יצא אל החצר.
הביא משם כמה ענפים, פנה אל בניו ואמר, ראו, אם ענפים אלה קשורים יחדיו, קשה מאוד לשבור אותם, אבל אם הם נפרדים זה מזה, ניתן לשברם בקלות. כך גם אתם. אם תהיו מאוחדים, לא יצליח איש לפגוע בכם. הבנו. אז להיות יחד זה כוח. נכון. אז מה הקשר בינינו, שאם נכבד את השונות בינינו ונעבוד יחד, נהיה כוח גדול. אתם יודעים איפה עוד אפשר לראות את השילוב הנפלא בין אחדות ושונות?